מאז השבת השחורה ב-7 באוקטובר אנחנו עדים למגמה חברתית חיובית. מאות חרדים מבקשים להתגייס כדי לקחת חלק בלחימה. נמצאים איתי כאן הלל אהרוני בן 20 מאלעד, לאה שיינברום פעילה חברתית בתנועת מבחרות, ורעיה מרי כתבת ותחקירנית דמוקרטיבי. שלום לכם. שלום וברכה. אז רעיה, בואי נתחיל איתך, נדבר רגע על המספרים, כמה התופעה הזו גדולה. כן. כ-2,000 צעירים חרדים הביעו רצון להתגייס לצה"ל. מדובר גם על מבוגרים כאלו שעברו את גיל 26, עברו את גיל הגיוס, ובעצם צה"ל בונה בשבילם את שלב ב', אפשרות וכן לשרת בצה"ל. הם עוברים תהליך של חיול יותר מקוצר, טירונות מקוצרת. אפשר לומר ש-200 חיילים חרדים כבר גויסו בבקום השבוע. זו גם בשורה של ממש. אני חושבת שמעבר למספרים יש כאן מגמה שיכולה גם להמשיך ולצבור תאוצה גם לאחר התקופה הקשה הזו של המלחמה. ואני חושבת ש... אני לא אגיד שזו שעת רצון, אבל זו שעה שבה באמת אנחנו רואים שהציבור החרדי התעורר, וצריך לתפוס את הרצון הזה בשתי ידיים, ואני שמחה שצהל בונה הכשרות מתאימות, ובונה מסלולים מקוצרים, כדי שבאמת יהיה אפשר לנצל את המומנט הזה. מה שכן, אני חייבת רק לציין, שלצערנו אין עדיין מענה לצעירות חרדיות שרוצות להתגייס, ולשמור על האורח החיים התורני שלהם במסגרות נפרדות ומותמות. עדיין צהל לא מספיק ער ופועל כדי לגרום לזה גם לקרות. כן, רעיה, תכנת כתבה בנושא הזה. בואו נראה קטע קצר ממנו. כל עם ישראל נושא עיניו כמובן לריבונו של עולם, אבל גם לחיילי ישראל, וכולם עוטפים אותם. אתה מרגיש שאתה לא חלק מזה, זה תחושת החמצה. במבט לאחור אני חושב שכן הייתי מתגייס בגיל 19. אז הנה, אנחנו רואים אותך בכתבה שרעיה הכינה, ואתה מדבר על אותה תחושת החמצה. ספר לנו קצת עליה. התחושה היא שאתה יכול לתרום יותר ממה שאתה פועל כעת, ברגע של... זה לא עוד התנדבות באיזה חמל, חדר לחימה או חדר התגייסות כזאת של עובדים, שאתה לא נמצא בשטח, שאתה לא פועל ממש. זה התחושה. כן, ואתה אמנם עברת את גיל הגיוס, אבל עכשיו נכון. כשאתה מסתכל אחורה על הרגע הזה שהוצאת את הפטור, מה עובר לך בראש? אתה חושב שהפטור הוא מגיע בעצם, את יודעת, מחלק של הישיבות, וזה שכולם הולכים בתלם, הייתי צריך להגיד לעצמי, שאני צריך להיות נגד הכיוון ולא עוד איזה דג. כן, ואם אני יכולה לשאול אותך, אתה יודע, בטח שמעת על תנועת אחים לנשק, שככה בזמן המחאה הייתה מאוד מאוד פעילה. מה חשבת עליהם עד המלחמה? שהם לא מהזרם שלי, וגם זה לא מה שאני חושב על צה"ל, שלא כל מי שנמצא באחים לנשק הוא בעצם לא תומך ברפורמה או דברים כאלה. כן. טוב, אתה באמת מגיע מאלעד, תכניס אותנו רגע לשיח אולי בסביבה שלך, אולי בצעירים באלעד, אולי בישיבה, אולי באמת במשפחה. אנשים שותפים לתחושה הזו שאתה מתאר פה? השיח בכללי, אני חושב מאוד אצל החרדים, שהחרדים הפכו להיות מאוד לאומיים. זה אומר שהם מרגישים תחושת שייכות למדינה, שייכות לעשייה. בכללי הם שייכים בהכל. אבל גם יש את התזות האלה הפוכות שהם חרדים, שהם נבדלים, שהם לא רוצים להרגיש שייכים, והמדינה והם זה משהו אחר. כן. טוב, לאה, את גם כאן איתנו, גם את בתור אישה חרדית, לא התגייסת לצבא, והיום את מסתכלת אחורה גם על אותו רגע של הפטור, ומה התחושות? אני מאוד מתחברת לתחושות שהלל הביא פה, תחושת החמצה. בעצם חשוב להבין שאישה חרדית, נערה חרדית, מקבלת פטור אוטומטי בגיל 16 או 17, שלא דורש ממנה בעצם כלום. בעצם זה בוחן שנכנס לתוך התחום הסמינר, ונותן את פטור אוטומטי לכל מי שמצירה על עצמה שהיא שומרת שבת. לא היה לי שיקול דעת, מה המשמעויות של הפטור הזה, כמה אחר כך יהיה לי קשה אם אני ארצה לבטל אותו. שזה גם משמעות שאצל גברים חרדים הם רק מקבלים דחייה. נשים לא מקבלות דחייה, נשים מקבלות פטור שעד גיל 21 אפשר לבטל אותו, מגיל 21 זה לא ניתן לביטול. ובעצם אין הבנה של מה המשמעות לנערות, אין הבנה של מה המשמעות של הפטור הזה, של זה שבעצם אומרת, אני לעולם לא יוכל להיות חלק מצה"ל, לא יוכל לתרום למדינה. לא אוכל לקחת חלק במדינה, ואני, מאז שהתחילה המלחמה, מרגישה את תחושת החמצה הזאת. אין דבר שאני יותר הייתי רוצה עכשיו מלקום ולהתגייס. כן, אבל איך את רואה
את המקום של אישה חרדית בפועל בתוך הצבא? כאילו, איך את מדמיינת את ההשתלבות של נשים חרדיות בתוך המערכת הצבאית? אז אני חושבת שמערכת הצבא צריכה לקום ולהקים, כמו שהקימה את נצח יהודה, או כל יחידה אחרת לגברים חרדים, יש צורך להקים יחידות גם לבנות חרדיות, שיהיה להם את אותם התנאים של גברים חרדים, ליווי של רבנית או רב, אפשרות לשמור על כללי הצניעות. צהל כרגע לא עושה את זה, לצערי. אני מאוד הייתי שמחה להשתתף ולהקים תוכנית כזאת. אני חושבת שצהל יש לו הרבה דברים אחרים שהוא מתעסק בהם, ונשים הם לא תמיד, כמו שאנחנו יודעים, סדר העדיפויות הראשון שלו, אבל בעיניי זה צריכה להיות, בהחלט צריכה להיות יחידה כזאת, ואני חושבת שיש, שדווקא תקופת המלחמה הוכיחה שנשים יכולות לתרום בכל הגזרות, בכל היחידות, ואני בטוחה שאם צהל ירצה לעשות את זה, הוא יוכל למצוא מספיק תפקידים לנשים. כן, ואם אנחנו מדברות על תרומה, אז באמת מאז שהמלחמה פרצה, את בעצמך הקמת יוזמה אזרחית בשם יד לחזית. ספרי לנו קצת מה אתן עושות שם. נכון, אז בעצם אני ועוד שתי חרדים, חרדית וחרדי, הקמנו יוזמה שבעצם מרכז שקוראים לו יד לחזית. המרכז הזה הוא מרכז שנועד לאחד בין החמ"לים השונים באמצעות אתר, מתוך ההבנה שככל שעובר הזמן יש פחות ופחות מתנדבים, כי אנשים חוזרים לעבוד ואנשים פחות זמינים לזה, ויותר ויותר בקשות וצורך לעזרה. אז הקמנו אתר שבו, שמאחד, שבו בעצם כל מי שמבקש עזרה יכול לכתוב, להגיש בקשה, וכל מי שנותן עזרה יכול להגיש בקשה, ואנחנו מחברים, מתווכים עם רשת מוקדנים מאוד גדולה, מתווכים בין השניים. וכמובן השאיפה היא גם להקים מערך לוגיסטי ומטבחים, כדי בעצם לענות על כל הצרכים של המלחמה הזאת, שכנראה תיקח זמן. כן, אתם יודעים, אנחנו יושבים פה ומדברים על התחושות בקרב החברה החרדית עכשיו עם המלחמה, ואני מרגישה שצריך לעצור רגע ולדבר גם על אותם מלאכים בזקה שעושים עבודת קודש שפשוט מצמרר לחשוב עליה מאז שהמלחמה הזו התחילה, ואנחנו רואים אותם מתראיינים ומספרים על הדברים הכל כך נוראים שהם עברו באמת בשליחות ועשו בשביל לזהות כמה שיותר ישראלים וישראליות. ונצטרף מפה גם לבקשה של יוסי לנדאו שהתראיין ואמר, אני רק מתפלל שכולנו נחזור הביתה שפויים, ואנחנו נקווה שמדינת ישראל גם תדאג להם כמו שהיא דואגת לכוחות אחרים, וגם נשלח רפואה שלמה למתנדב זקה מוטי בוקצ'ין שקיבל התקף לב אחרי שהוא סיים שבועות ארוכים של העבודה הקשה הזו. אז זו באמת תרומה יוצאת דופן, ובאמת אין מספיק מילים בשביל לתאר את השליחות הזו שהם עושים למען כולנו. אבל ראי, אני רוצה באמת להתחבר מתוך המקום הזה ולשמוע ממך מה אנחנו רואים היום בתוך הקהילות החרדיות בכל הנוגע להתגייסות וללקיחת חלק במאבק האזרחי עכשיו. אני חושבת שכולנו עדים ורואים את הפריחה של החמ"לים, וזה קורה גם בערים החרדיות, גם בבני ברק, גם באלעד, שם גם פגשתי את הלל, ובאמת הציבור החרדי מרגיש שאי אפשר יותר לעמוד מנגד, אי אפשר בעצם להתכנס רק בתוך בועות משלנו מסוגרות ולהתעסק רק בענייני תורה, אלא יש גם את המצוות, יש גם בן אדם לחברו, וחלק מזה זה לבוא ולעזור, אם זה לתושבים בדרום, למפונים, אם זה לעזור לחיילי צה"ל ששומרים עלינו. והאחווה הזו היא זו שצריכה לנהל אותנו ולהישאר איתנו גם בימים שאחרי המלחמה. לגמרי. נילל, אני רוצה באמת לשאול אותך על הימים האלה שאחרי המלחמה, שכולנו כבר מחכים שיגיעו. איך אתה חושב שאתה תרגיש את השינוי בחברה הישראלית באמת ביום שאחרי? קודם כל אני רוצה לדבר על השיח החברתי, שהוא גם שבאמת החומות האלה שנשברו יישארו שבורות, חומות כאלה אנחנו לא רוצים, שבין חרדים לחילונים לדתיים באמת הכל יהיה באהבה ואחווה, דברים כאלה, וגם באמת שכולנו נקבל אחד את השני על אף השוני ועל זה שאנחנו לא הולכים כולם במסלול שכל אחד רואה לעצמו. כן, ולאה, מילה שלך לסיום. כן, אני מצטרפת לדברים של הלל, באמת, אני חשה שהשיח הציבורי השתנה, וזה כבר לא אנחנו והם, אלא ההבנה שאנחנו כולנו ביחד במקום אחד, במדינה אחת, ושזה רק המשיך ככה. אמן, ותודה רבה לכם שהגעתם לכאן, ולפני סיום נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטיבי, תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים של דמוקרטיבי, הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים יותר.